פרק פרק וודקה דיסטק. ערב שף. לסומם. שף נסמק עתק פרק. אקספרט חורתתו פילמי סטחצונריץ. ברומם. אסלומנק. לב. אייס גרננה. אסינקג'י. לבורה כנאייק. זנקי פולין. נא קוקני היית הרצום. אסקצה. נרא המר גויצון צ'וני חנקיר. אנטרק למינת ההתקנר דומוסי ליין תסקנוץ, יפסטצק 77 תוקוס זכץ, יורקנצ'ור ירורס קרקוסי מטרי המר. למינת ההתקנר דומוסי בולור סרחנרום. באס הינה אינצ'אנן. תארק פרק אספלטין.